יפיופה. תני לי. 2 יפיופה. לשה. יפיופה. תני לי נשי. יפיופה, בואי. לשה. ומי אלוף העולם? אני. מי? ואיך קוראים לך? אוי, תיזהר, איך קוראים לך? אדון שי, בוא תראה לנו איפה החדר שלך. איפה החדר שלך? קח אותנו לחדר. נכון, איפה הארסל? איפה הארסל? איפה הארסל של שי? איפה הארסל של שי? הנה הארסל של שי, נכון. נכון, הנה שי מתנדנד בארסל. 3, 4